במכבי נתניה ובהפועל עכו את המפגש הערב. אחרי הניצחון על הפועל תל אביב, הקבוצה של שלומי דורה תנסה לחבר לראשונה עונה שני ניצחונות רצופים. יוסי דורה מוצאב, אבו ניל יורד לספסל, הפטופולוס ואבי דור בהרכב. בנתניה שינוי אחד, היא הסבא, במקומו של רן רול. המטרה של שתי הקבוצות, הישרדות בליגה. גיאורגיה, סבא עכשיו. עדיין דיה סבא, כמה כישרון יש לשחקן הזה, נותן עכשיו לבן שושן. קיודה משאיר את זה לפירס, הנה ההזדמנות הראשונה במשחק, רומריו פירס. קרן לאקו, כדור מוקבע פנימה, אג'יץ לא מגיע, הרחקה של נתניה. שוב התקפה של אקו, עכשיו זה מוקבע טוב, הנה השאר, 1-0 הפועל אקו, אדי גוטליב כובש את השאר הזה. אקו עד עכשיו לא הייתה במשחק, אבל דקה 24 היא עולה ל-1-0. נתניה רדומה. רן לוי משאיר עכשיו טוב לסבא, נופל שם, יש פנדל, יש פנדל, יש שם עבירה של יובנוביץ' על דיה סבא, ואלי חכמון ממהר להצביע על הנקודה. ערן לוי בועט פנימה, 1-1, נתניה חוזרת, 4 דקות, הפועל אקו מחזיקה את שער היתרון. ערן לוי כובש עכשיו את הפנדל ומחזיר את נתניה למשחק. קיודה עכשיו עם המהירות, 2-2, גם בן שושן מצטרף. מה עושה קיודה? הולך לבד, עדיין קיודה, עדיין ערן לוי, אוי ואבוי. זה היה מבצע של ארי קיודה, היה חייב להבקיע ולא למסור לערן לוי. כשאתה רוצה יותר מדי לפרגן, זה מה שקורה. סבא עובר טוב, דיה סבא עדיין לקיודה, קורש לוקח. גיאורגיו, כדור נאתר לאבו עבד, דיה סבא מקבל עכשיו, עובר טוב ברגל שמאל, כדור נאתר עכשיו לבן שושן, לבד לגמרי, בן שושן לרשת החיצונית, כמה שהוא היה קרוב. עוד התקפה של נתניה מהצד הימני, לוי בועט החוצה. קיודה, עדיין קיודה, יש עבירה של גוטליב, חכמון אומר להמשיך, מלי חכמון קרוב מאוד לאירוע, לארי קיודה תופס את הראש, לא מאמין, נפרדו כידידים, 1-1, מכבי נתניה, הפועל אקו, אכזבה, אכזבה לקבוצה של רוני לוי, שהייתה טובה בהרבה.